הפתעות במסיבות הקיץ של מועדון ג' דולב דריידו עולה לעמדה ומביא סט חדש ומנצח לסט הפתיחה נערך את עומר ברק שאלת בורגור עשויה לזכות אתכם בהזמנה זוגית למופע שלו ב-22 באוגוסט ומה עושה די-ג'יי בלנד במועדון שלנו? בואו למסיבת הקיץ החמה ביותר ברדיו. איתי איתן גור, שישי 10 בלילה. מועדון ג' רק ברשת ג' הבית של המוסיקה הישראלית.